מפריע לי כרגע? כן. רוצה לראות את המשפחה. אתה רוצה לראות את המשפחה. אוקיי. ולמה חשוב לך לראות את המשפחה? געגעתי אליהם, רוצה לראות אותם, לדבר איתם. מה איתם, מה שלומם? של המשפחה. של המשפחה. הבנתי. ומה ניסית לעשות כדי לדבר איתם? ניסיתי לדבר איתכם, אבל כלום לא מתקדם, לא נותנים לי. אז הבעיה היא בנו? הבעיה בכם, כן. סבבה לגמרי. ולמה זה עכשיו אנחנו לא הבאנו לך לדבר עם המשפחה? כנראה עשית דברים שאין לו במקום. יש דברים שהם חמורים על השולחן, שכרגע אסור לך לעשות שיחות יוצאות, נכון? הבנתי. אז זה הדבר שהכי חסר לך, שיש לך עוד דברים שחסרים כאן? זה הדבר שהכי חורד. הכי משמעותי עבורך. הבנתי. נגיד שהייתה לי אופציה עכשיו לארגן לך שיחת טלפון. אתה יודע מה? כן. אפילו להיפגש איתם. אבל אל תדפוק אותם, אני מנסה להרגן לך פה פגישה, אל תדפוק אותם. אני הולך להביא אותם עם מונית בשושו. גם לא פה, שולה עבור אותך את החלון עם הבגדים האלה, מתעלח אותך זריז, מוציא אותך מאחורה, ואני מדבר עם חבר שלנו פורט, הולך פה לרם ללוד, הולך להגן לך שווארמה. יש לך אוהבת שווארמה? בסדר. והילדה גם בא, יכולה לעבור בעירה? אני לא אוהבת פיצה, אבל. פיצה? אין בעיה. יש לנו, יש משהו בלוד, אבל זה לא מומלץ, אני יכול להגן לך פיצה, אבל לדעתי זה לא מומלץ. יש איזה מישהו שמכין פיצה, הוא לא להיט, עדיף אולי דומינוס. בסדר? אוקיי, ונגיד הייתה לי אופציה, איך היית מוכן לעזור לי פה עם כל העניינים שאנחנו מתקיים בהם? מה תיתן לי? זה לקדם אותך, מה שאתה צריך, תן לך קצה חוט. קצה חוט? כן. עד כמה קצה חוט הזה יעזור לי? אתה יודע, אני מסתכן פה במשכורת שלי. עד כמה זה יעזור לך? כן, אתה מביא לי קצה חוט, אבל אני מסתכן פה, תשמע, אתה תהיה גבר. אתה גבר, אני גבר, מדבר איתך בגובה העיניים, אתה הולך לזמבר אותי, אם מישהו ידע שאני מוריד אותך אחורה, אתה יכול לעבוד איתו. תתן לי חומר טוב? כן. ואם נגיד החומר הזה זה לא יעזור לי, אז מה אנחנו עושים? לא יעזור לך. אז... בוא תוכיח לי רגע שהחומר שאתה מביא לי אותו. למשל מה? אתה שאני אוכיח לך? כן, בוא תן לי שאני, אתה יודע, שאני אוכל, שאני לא סתם מסתכן, לפחות שאם אני מסתכן, אני אסתכן עם לב שלם. שמעתי דברים על ככה וככה, על ההוא. אוקיי, סבבה לגמרי.